רונית שואלת, שמעתי כי הגזר האמיתי הוא בכלל לבן אם אינני טועה. האם יש עוד סוגים וצבעים ומה ההבדל ביניהם? היא באמת שאלה נהדרת כמישהו שאוהב חוקר אוכל, והתשובה אליה מאוד מעניינת. אז כן, מלבד הגזר הכתום שכולנו מכירים, קיימים היום בשוק עוד מבחר סוגי גזרים בשלל צבעי הקשת. טוב, אולי הגזמתי, לא שלל, אבל בהחלט יש כמה וכמה צבעים. גזר לבן ששאלת עליו, גזר סגול, גזר צהוב שנקרא גם גזר בוכרי, ולעיתים מאוד רחוקות גם אפשר למצוא את הגזר האדום. אומרים שהגזר המקורי מביניהם דרך אגב הוא הגזר הסגול. האגדה, שהיא כנראה גם נכונה, מספרת על זה שההולנדים במאה ה-17 יצרו זן של גזר חדש לרגל יום המלכה כמתנה לבית המלוכה על ידי החלאה של שני זנים. וזה הגזר הכתום שכולנו מכירים היום. הוא באמת השכיח ביותר מבין כל הגזרים. את כל הגזרים האלה ניתן היום להשיג בארץ בשווקים השונים והם מגודלים על ידי מיטב החקלאים שלנו, שאנחנו אוהבים אותם. ככה שאנחנו גם תורמים לתוצרת המקומית כשקונים אותם. אני מניח שאם נטעם את הגזרים בטעימה עיוורת, אז רובנו לא נצליח לזהות את ההבדל ביניהם, אלא אם כן מדובר באיזשהו תואם על. אנחנו יודעים שרובנו אוכלים עם העין קודם, ואין ספק שהגזרים הצבעוניים יכולים לשדר כל מנה ולספק לנו את האפקט שאנחנו מחפשים כשאנחנו מגישים מנה. אז רונית, אם כבר יש לנו את כל הגזרים היפים והצבעוניים האלה, אז בואי נבשל אותם. ניקח את הגזרים, נשטוף אותם היטב עם סקוץ' ומעט סבון כדי להיפטר מכל השאירות אדמה שיש בו. נחצה את הגזרים לשתיים, נעביר אותם לתבנית אפייה עם שמן זית, מלח, פלפל שחור גרוס, טימינטרי, ובאמת תוכל להשתולל פה בכל מה שאת רוצה. וטיפה -טיפה, טיפה יין לבן. תכניסי את הגזרים שלנו לתנור שחומה מראש ל-180 מעלות לחצי שעה, עוד שהגזרים הוזבו מעט והם טיפה טיפה רכים. בשלב הזה אפשר לאכול אותם ככה, כמו שהם חמים, אפשר לקרר אותם ולחתוך אותם לקוביות גדולות ולשים אותם באיזשהו סלט של זרים צבעוניים עם מיץ לימון טרי, שקדים כלואים מלמעלה. באמת, האופציות פה כל כך, כל כך פתוחות. אז תיאבון, רונית. ולפרטים נוספים, כנסי לעמוד הפייסבוק שלנו, לאתר goodies.tv.